הגמרא למדה מהפסוק פצע תחת פצע. מה למדה הגמרא? אומרת הגמרא להביא את האדם שעליו נאמר אדם מועד לעולם. מהפעם הראשונה? בין בשוגג, בין במזיד, בין באונס, בין ברצון, בין ער ובין ישן. מה? גם אם אתה יושן והזקת, אתה חייב שלם. אבל ישנתי! ישנת? שלם. ישנת, שברת, שילמת. שואלים את התוספות, איך יכול להיות? אדם ישן, זה לא אדם בכלל, הוא לא פה. אומרים את התוספות, אתה יודע מתי נקרא אדם ששיזיק משלם? אם הוא ישן על מיטה, ובאמצע השינה הוא שבר את הכלים. הוריד בוקס לכלי חרס. שבר אותו. חייב או פטור? אומרים את התוספות. איך תגיד שהוא חייב? הוא ישן, מה אתה רוצה ממנו? זה יושן, זה מת. אומר את התוספות, תלוי מתי. אם לפני שישנת היו כלים על המיטה וישנת בכל זאת, אתה פושע. אתה יודע שאתה באמצע השינה מתגרף, לא? מה אתה משתגע? תוריד את הכלים מהמיטה. אם ישנת באמצע השינה שמו לך כלים, טוב, אתה לא אשם. זה ששם אשם. אבל אתה ישנת על מיטה ודעת שיש שם כלים? או, זה בעיה. איך אבא שלי, אבא שלי אשם, מורבי, סיפר לי, אשם ישמור אותו. הוא אמר לי ש... לא זוכר אם זה הוא, אחד האחים שלו. מה אתה יודע, פעם כולם יושנים אחד ליד השני. יושנים מיטות אחד ליד השני. אז הוא אומר שהוא היה משחק, לא יודע, טניס. אז הוא אומר, באמצע הלילה הוא חשב שהוא מוריד סרט, הוא הוריד לאח שלו באמצע השינה, הוריד לו בוקס לתוך הפנים. פעם, וואה! מה קרה? באמצע השינה הוא שחק. הוא הביא לו אחד לתוך הראש. מה אתה עושה? הוא חלם. אז באמצע השינה אפשר לתת גם בוקסים, כן. אבל צריכים לדעת דבר אחד. אדם מועד לעולם. אין תירוצים שלא ידעתי, לא שמתי לב, אין דבר כזה. תשים לב ותשגיח על מעשיך, אתה בן אדם.